טוב, עוד דראפט על ארה, כי בדוגרי ממש כיפים. יש כאן מג'יטר ספינקס, אני בספק שאני אקח משהו אחר מעליו, פשוט קסקיידל 5-5 פלייר, עם יכולת טובה אחרי, תודה. יש כאן ג'אן צ'ארם, קריסטליזיישן, הפיקסר הכי טוב בעולם, פיקסר קצת פחות טוב, קפארי וזאפ. ספינקס, אני ממש לא הולך להתווכח איתו. ויאללה, אספר או 5 קלר. סול קווייק, זה חרא. יש כאן פיירי פול בייטומנס בלאסט ג'אנגל שריין. אני לא הולך להגיד לו על הבייטומנס בלאסט, זה פשוט ridiculous. אני מריח 5 color, אבל יכול להיות שזה יהיה 4 color בלי ירוק. חבל לי מפיירי פול וחבל לי מג'אנגל שריין. אבל כאילו, מה הבן אדם לקח מעל בייטומנס בלאסט? הוא לקח common. פשוט הזוי. או פויל. פויל. אני מוכן להתערב על זה אפילו. אוקיי, יש כאן ויינפייר בורדר פוסט שיכול להיות סבבה. יש כאן בלאד פייר אלמנטל. יש כאן איגנייט דיסורדר. אם אני באמת מתכנן להיות כל כך הרבה צבעים, אז בורדר פוסט מאוד גבוה יכול להיות פיק נכון. אבל קלף הכי... לא יודע, קשה לי קצת לוותר על הרימובל שזה בלאד פייר אלמנטל. לעומת זאת, בורדר פוסט עכשיו גם נותן לי אחר כך להיות יותר גמיש בצבעים, נותן לי אחר כך גם לקחת בליידים יותר גבוה. אני אוהב פיקסינג. גם בלאד פייר הוא לא כזה רימובל. יגיע לי, אני פשוט אעשה קסקייד לתוך זה תמיד ואני אבכה. אוקיי, בלייטנינג נייט אוף דה סקייוורד איי, וולדהרד פיניקס וג'יניוס פאונסר. תשמעו ב5 color, פיניקס מטורף. אני חולה על בלייטנינג, ואני חולה על לבן ירוק אגרו, אבל זה לא מה שאני אהיה הפעם. בוא נגיד שלום לפיניקס. אני אשכרה הולך 5 color, אני די שמח. מה, זה אותו בוסטר של מקודם. הייתי מעדיף שזה יהיה בורדר פוסט אחר, אבל אני עדיין תומך בפיק שעשיתי מקודם. פיקסינג זה פשוט מאוד חשוב. ודק תהיה, כי אני פשוט לוקח את הקלפים הכי חזקים בכל בוסטר. זלס פרסקיושן, או איך שאני וטל קוראים לזה, זלס פרספלאג ווינד. הקלף הזה מטורף, פשוט ווג, אין מה להגיד. היריב תוקף, כל הדברים שלו מתים, כל הדברים שלי שורדים. נהדר. פארוגון אבדיה מישה. הייתי לוקח את האובליסק, אבל זה כזאת פצצה. גם מאוד טוב בדק הזאת ג'אנגל וויבר. אני כן צריך אובליסקים בדק הזאת, אבל אני לא רוצה כרגע עוד דברים של פיקסינג לאדום שחור. אם זה היה אובליסק of בנט, מאוד יכול להיות שהייתי לוקח אותו. אבל פארגון. יש אפרקאסט נייט שהוא אגרסיבי וטוב ודפנסיבי וטוב. ויש וורגייט שכרגע לא מביא יותר מדי. כאילו זה יוכל להביא רימובלים וכאלה בהמשך. ואני אקח את הקלף הסולידי. במיוחד שאני עדיין לא ירוק. יש לי קצת דברים שרוצים להספליש ירוק, אבל שלא דורשים שיהיה לי פורסט בדק בינתיים. ולרון אאוטלנדר, עוד רדווינג. ריבורן הופ גם יכול להיות טוב, אבל לא, אני לא מעריץ. אני כרגע אקח את הדרדווינג כי הוא איום די גדול בעצמו אם אני בסוף יהיה באמת גריקסיס עם ספלש ללבן או משהו כזה. לא נראה לי שזה יהיה, אבל... טוב, נו סייד נגד דק מאוד שחורה, אני מעדיף. Deny Reality, דינג. אין, קסקייד פלוס אפקט זה פשוט טוב. ורור זה לא בדיוק מה שאני רוצה בדק. Wendrite Mage, לייפלינק יכול להרוויח לי די הרבה זמן. אני זורם. כן, אני אקח Uncommon. גם בן סוג'רנרס זה בסדר גמור, כי הסייקלינג שלו בלבן ואני אהיה בלבן. אני די מרוצה בינתיים, צריך לתת יותר דגש על הפיקסינג. כן שמח שלקחתי בינתיים 2 בורדר פוסטים, אבל צריך כזה טריילנדס ורפצ'ר אספייר, בליץ הליון, טייד הלו סטריקס, גריקסיס לייב דרייבר, וסטוארד ודרואיד ואייבן. בוסטר סבבה, לא בדיוק מה שאני רציתי. אני לא מת על בליץ הליון.
הוא כאילו בול לייטנינג כזה. אני כן אוהב מאוד את טייד הלו סטריקס בדק הזאת, אבל זה פשוט דורש כל כך הרבה מהיריב להתמודד איתו, ואני יכול לעשות לו קסקייד. אני הולך עליו בכיף. צריך כאן האצה באמת. Identity Crisis, Sanctum Gargoyle, Crumbling Necropolis. Crisis יכול לפעול בדק הזאת, אבל הוא באמת יקר ושני דאבל קלרס, אני לא חושב שאני אקח אותו. אז יש כאן Sanctum Gargoyle שבינתיים מחזיר לי בורדר פוסט אם הוא מת, Windrite Mage אם אני אשחק אותו, אני לא בטוח, ספינקס לא הולך לגרייביארד, ואפרקאסט נייט. הוא כן כנראה יותר טוב אם אני אתפוס איזה קפסול או משהו, אבל אני הולך על פיקסינג all the way. אני פשוט לא רוצה להתקע... זה בכלל מג'יסטר ספינקס, חשבתי שזה זה. טוב. אז אני אתייחס כאילו זה היה עכשיו. אני לא בטוח אם הייתי לוקח אותו פיק ראשון אז. כאילו אני מת עליו, 2 punch סטיב, אבל... טוב, זה לא רלוונטי כרגע. אני מוותר על הפלאוביסט כי יש כאן פצצה מטורפת. אני גם מוותר על הבולסרודון, שהוא כנראה הייתי לוקח מעל הפלאוביסט במילא. וגם היה שם אובליסק. גריקסיס פנורמה. מטאלרג'ן, גלורי סקייל ויאשינו. קרסן סקווייר, בן שורבלייד. לא, אני אוהב פיקסינג. זה כן בעשה שכל הפיקסינג שלי בינתיים הוא בצבעי גריקסיס. אני כן אשמח לקצת בצבעי בנט. אבל אני ועוד איך לא אקח כאן קלף אחר. Invincible him לא קשור. אוקיי, יש קדרקט קריפר ודרגן סול נייט. ופלאש פורמר שאני פחות אוהב מדרגן סול נייט. הוא אחלה קלף, הוא עושה את מה שאני רוצה. אבל דרגן סול פשוט הורג במכה. אני זורם עליו. חוץ מזה יש לי קצת פרסט סטרייק עכשיו. פיקסינג או פרסיטיק סטריקס, אני הולך על הפיקסינג. שוב, פיקסינג של גריקסיס זה קצת בסה. אבל אני כן אצטרך לשים הרבה פחות פורסטים הרבה פחות לנדים הצבעים האלה, אז יהיה לי יותר לנדים הצבעים האחרים. וסטריקס ממש טוב אצלי, אז זה היה כואב. אוקיי, אני יכול או אפרקאסט נייט או קפארי בומבר. בומבר יכול להרוויח די הרבה זמן ולתת קצת נזק טוב, אני מאוד אוהב אותו. ויש לי כל כך הרבה פיקסינג לצבעים שלו, שזה לא יהיה בעיה. Call to Heal פועל לי על... אין לי שום כאן נטבלביליטי חוץ מזה, אוקיי, כבר יצא לי פעם לעשות עם זה אספר זוהה ולחזור כל תור ל10, זה היה נחמד. או זה לקסקייד. או גריקסי סלייב דרייבר. אני לא אשחק דאבל נגטיב. אני כן אשחק וולקינג גייד אבל. כן, אני זורם על וולקינג גייד. את האמת, 4-3 ב-4 יותר טוב לי מ-2-2 פלייר. כן, אני לא כזה החלטי כרגע, סלחו לי. יש מצב שצריך לקחת קליידוסטון בדק. אני לא רוצה לקחת סטוארד כי ירוק ככל הנראה יהיה בינתיים ספלאש רק לדברים שדורשים את כל 5 הצבעים. לא שההצעה לא עוזרת לי, אבל הוא פשוט לא יגיע בארלי גיים אלא אם כן ישיג כמות מטורפת של פיקסינג. קליידוסטון יאפשר לי לשחק כל דבר. ריסאונדינג ווייב אני מאוד אוהב בדקים האלה, אבל גם ברייק-ווטר שסותם את הקרקע בצורה נוראית. איך שזה נראה כרגע, אם אני מגיע לכזאת כמות מנה אני מנצח במילא. אני הולך על הברייק-ווטר. אוקיי, אובליסק. לצערי זה שוב גריקסיס. לא אובליסק. קפסול הסייד. באמת שאני לא צריך פיקסינג בצבעים האלה יותר. קומובל, אני אשכרה יכול לשחק אם אני אהיה short on playables כי זה רימובל. ניצור עם דף טאץ' נגיד. רליקוורי טאוור. אני ממש צריך איזה רפטור ספייר. יש לי בינתיים 5 לנדים בו, זה אומר